שעה ב-1880, במפת PF, אני מניח שאתם מכירים אותה. זה נחל אלכסנדר. מה שאתם רואים פה, כל הקטנים האלה, האדומים, אלו ביצות. למעשה עד היום, אנחנו יודעים לזהות אותם. כאילו, למרות שליבשנו אותם ועשינו אותם פחות דגים וזה, עדיין, הביצה היא משהו שהוא חלק מהעצמות והשלד של הארץ, ולא בנקל, מכילים אותה לגמרי. כמובן אפשר לפגוע בתפקוד שלה, אבל כמעט תמיד נשאר איזושהי שירות. מה שאתם רואים פה זאת עבודה מאוד מאוד גדולה שנעשתה על ידי נועם לוין בחוברה. למעשה, כל פוליגון קטן שאתם רואים פה היה בעבר בית גידול. אתם יכולים לראות את הבית גידול של החולה, זה האגם, זאת הביצה. אפשר לראות שבמישור החוף היה משופע בביצות במיניהן. בגלל המבנה הגיאומורפולוגי של ארץ ישראל, שאני מניח שרובכם מכירים אותו, במישור החוף, של רכסי הכורכר והמרזבות ביניהם. כשרכסי הכורכר נפרצו עוד בשנים עברו, יש את הפרצה בנחל פולג שנקראת השער הרומי, יש את הפרצה בנחל דליה, בנחל תנינים, זה לא ממש פרצה, אבל שמו סכר על, על האזור הזה. ורוב בתי גידול האלה למעשה נעלמו. יש לנו מעט תמונות או מקורות שמאפשרים לנו לנסות ולחשוב על איזה נראה. רואים את הג'בוסים שרואים בתוך הביצה של אזור עמק עכו. גם זה, התמונות האלה נלקחו מהארכיון של קיבוץ עין המפרץ, בכפר מסריק. תמונות לראות פה את הגמל שקף ובובות, צריכים לראות את המשמעות של הביצה. ויש לנו איזה כמה תמונות של איך הם יראו, אבל לא משאירים גם איך הם תפקדו. מה שאתם יכולים לראות פה, זאת מפה קצת יותר מאוחרת, הצבע המבוקר הלבן, זו הביצה הקבועה, סליחה, אני אמקם אותו טיפה, מפרץ עכו, אוקיי, פה רפאל, הקריות, זה נחל, זה שמורת עין אפק, נחל חילזון, נחל אבליים, שבעבר בכלל לא התחבר לנערן, אלא פשוט נכנס לתוך הביצה, התמוסס בה וישיב את הזרימה. ככה זה נראה בעבר, ביצה קרועה, ביצה עומתית חורפית, וקו אדום, זה התוואי הנעמן ההיסטורי, וצבע כחול, זה תוואי הנעמן מהיום. ואני שמח לומר שאני שמח, יחסית. יש עכשיו, מקימים פה שכונה חדשה גדולה במסגרת הסכמי הגג, שכונת נאות אפק. למעשה, מורידים 5,000 יחידות דיור על השטח, ובמסגרת המסע ומתן עם זה, והצלה של חלק מהשטח, אנחנו קיבלנו שמורת טבע חדשה, ו... אנחנו מסיטים עוד פעם את הנעמן. הנעמן נוסע פעם אחת. פעם היה באדום, עכשיו הוא עושה את הנוסע בכחול, עכשיו מסיטים אותו פעם שנייה. ההסטה הזאת, אנחנו נעשה אותה, אני אתכנן אותה, בצורה יותר אקולוגית, כדי שתשמר כשמורת טבע, שהנחל יתפקד כנחל ולא כתערת ניקוז. וככה זה נראה היום. הפכנו את הירוק למדבר, אתה אומר. סליחה? הפכנו את הירוק למדבר. הלבשנו, כאילו... היו חישות של קנים, היה שטח של מרחב של מים, אבל היו צריכים חקלאות. אז אני לא בא לבקר עכשיו, אני רק אומר, מביא את העובדות. ועכשיו אנחנו מנסים, בגלל שאנחנו התבגרנו ואנחנו כבר לא מדינה בחיתולים, יכולים להרשות לעצמנו לקחת שיקולים נוספים מעבר להשערה של שטח חקלאות. אז בכל זאת איך פועלים? נפיל את הדמיון. שמורת עינות גיפטון, אני לא יודע מישהו בכם היה שם, מכיר אותה, ליד מזכרת בתיה.
היה שם, אני ידעתי על הדבר פשוט, שהיא הופיעה בסקר של מתווה המים לתיקון אנטי-מלארי. הייתה פעם מחלקה כזאת במשרד הבריאות, והופיעה שם שורה, ביצת מלט, זה זמן שמחזיקה מים, ביצה, אורך של הזרימה, זה פחות או יותר מה שידעתי. איזה שנה? זה מי לדעתי, שהספר הזה, בשנות ה-50, כן. למה כל כך חשוב לשרזר את מה שהיה? זאת אומרת, אולי אפשר לעשות אופטימיזציה טובה יותר. שאלה טובה. ולמעשה, אני כבר אמרתי שאני מפעיל את הדמיון, ואני בחיי אני לא בטוח שחסרתי מה שהיה. אתם תכף תראו את זה. אני כאקולוג, לא מקדש לא את הקיים ולא את מה שהיה. כי מה שהיה, גם כן, היה איזשהו תוצר של סך של תנאים מסוימים שבעבר היו, והיום אולי התנאים הם אחרים. ואולי זה, אני מסתכל על תפקוד, ומה שמעניין אותי זה תפקוד, ולא איזושהי חזרה לרומנטית לתמונה כזאת או אחרת. אז הנה העקרונות. אני קודם כל רוצה לשחזר את משטר המים, כי משטר המים הוא כן קשור לתפקוד. הוא לא אומר כמה, אבל הוא כן מדבר על עונתיות. הוא כן מדבר על זה שאם בעבר הביצה קיבלה גם מים שנגיעות מליחות וגם מי שיטפונות, אז זה משטר הזרימה. ויצירה של מגוון בתי גידול, יצירת גוף מים בחרתי שעזיק את הסביבה לך, יצירה של בתימטריה, בתימטריה זה כמו טופוגרפיה, מתחת למים. זה אותו מושג. ולמעשה, אמרתי, בתחילת בתימטריה מגוונת של משיקת צפח חורפיים והשטחים שמוצפים כל שנה, יש מלא אזורי מלך. מה שאתם רואים פה זה מודל פרינג דיגיטלי, אנחנו מייצרים אותו בטכניקה שקוראים לה לידה, Light Ranging and Detecting, כמו שרדאר זה Radio Ranging and Detecting, פשוט מטוס שמפציץ עם הנלזר את הרצפה, את הקרקע, עם עיני נקודות, ואחר כך יש אלגוריתם של לחשב, ואני מקבל שריג של טופוגרפיה, שהוא דיגיטלי, ואני יכול להכניס אותו למחשב, ולהתחיל לעבוד איתו, לחשב איתו, ולמעשה ככה קיבלתי את פני הקרקע של הביצה, ותנו לו את השקע הזה, זה תל, יש לנו פה עשה רכבת, עשה רכבת לפי 6, השמורה לחודה. אני גם ביצעתי חקירה של מה שיש מתחת. באמצעות בדיחה של איזומטרים, שזה קילוחים ודודים שמגיעים למי התהום, ומעקב אחריהם, של מפלס, וככה למעשה, באינטראקציה בין פני הקרקע, ומי התהום, ופה הם נמצאים לי, כן? ככה אני למדתי איך אני יכול, מה הפוטנציאל השיקום שלי. אוקיי? תצלום מופן. בעבר השמורה, שהוכרזה ב-69, הייתה למעשה תלושה לחלוטין במין פולש שנקרא שיטה מכחילה, במין שהביא אותו קק"ל, בזמנו שהמטרה הייתה לייצר דיונות. זה עץ שמתפשט כמעט בכל בית גידול, מביצה, חמרות, טורקר, פשוט יש לו משרד פיזיולוגית מאוד מאוד רחבה. זה משהו קוראים שיטה אוסטרלית? זו שיטה אוסטרלית, כן, אבל היא המין הכי דומיננטי. יש שיטים אחרות שנקראות שיטים אוסטרליות, ולמעשה, בכל מקום שבו ביצענו איזושהי הפרה של הקרקע, עבודות תשתית כזו או אחרת, הראשונים לעלות, זאת השיטה המתחילה, עץ מאוד מאוד בעייתי, שמקטין את המגוון הביולוגי, מוחק מינים אחרים, וזה המצב של השמורה לפני. לכן, בהמשך לשאלתו של מיכאל, לא היה לי פחד, הייתי מאוד רדיקלי בתכנון שלי, אמרתי מבחינתי, אני עושה מה שאני רוצה פה, בגלל שהשמורה הזאת גם ככה הייתה במצב קטטומי.
מתחת לכל הירוק הזה יש לולית גדולה? מתחת לכל הירוק היה כחול וצנן? מתחת לכל הירוק היה מיתון גבוהים, זה מה שהיה. זה מה? מיתון גבוהים. והיה פה איזו תעלה מנדטורית שהבריטים עשו, כי מספרים שהיתושים פה עקצו את היסוד מהחלוטה של בתי נוף, של הרחוק מפה. זה הסיפור. ואז לקחתי את השטח הזה, עשיתי איזשהו קו, אמרתי, אני יודע שכשנחלים זורמים, יש איתם סחף. כשהשיפוע של הנחל הוא גבוה, ועד לנקודה הזאת השיפוע יחסית הוא גבוה, וקו פרשת המים, אזור של כרמי יוסף, תל גזר, אני מניח שאתם מכירים את תל גזר, ואת הסיבות למה הוא מוקם שם, כי הוא שטח שולט, קו, יש שם קו גבוה, וברגע שהוא מגיע לאזור הזה, נתקלה בכיוון עקרון, הקרקע משתטחת והפרופיל הקרקעית הופך להיות מתון. מה קורה לסחף ברגע שהמים זורמים לאט? סחף שוקע. ולמעשה מה שעשיתי פה, עשיתי fast forward של תהליך, כן? של השקעת סחף ויצירת ביצה. כן? אני לא בטוח שזה מה שנראה לפני כן, אבל אמרתי לעצמי, ככה ביצות נוצרות. על ידי עצירה של המים, עצירה של המים בדרך כלל על ידי קרקע וצמחייה, ולמעשה, במקום לחכות 30 שנה כדי לנשות ולשקם את מה שהבריטים קלקלו בניקוזים שהם עשו, אני מאיץ את זה על ידי, מפה תפסתי קו גובה, מפה תפסתי קו גובה, ולמעשה הרמתי קרקע שנחפרה מלב הביצה. לא, התוכנית שעשיתי, אני רואה פה את הקו בתוכנית ההנדסית, וזה, ככה זה נראה בסוף העבודות. ככה זה נראה אחרי שנה. מה עם השיטה המכחילה? השיטה המכחילה, קודם כל, הוכחדה כמעט לגמרי, והיום אנחנו מחזיקים אותה, מה שנקרא, בבקרה, באמצעות צוות של 3 אנשים, 4 ימים בשנה. ובשביל שמורת טבע, קטנה, זו השקעה שלפחות מבחינתנו היא השקעה סבירה. להבדיל מהמצבים, מצב שבה היה פה כל השטח היה שיטה מכחילה, חורשה סטרילית שחוץ ממנה לא שמח שם כלום. ופה, בעקבות אז, זה סוג של בייבי בשבילי, וכאילו, מבחינתי, אני אספר לכם אנקדוטה, יש סוג של ברווז קטן שקוראים לו צולל ביצות. שבעקבות הייבוש של כל הביצות שהיו בישראל, למעשה כמעט ונעלם מישראל כמקנן. והוא נשאר בכמה מאגרים באזור מערי יהודה, מאגרים כאלה ישנים, דיגר פלסטיק, שעדיין שם הצמחייה. ובחורף האחרון קיבלתי דיווח מהצפר שמנטל לנו את השטח, שהגיעו כמה זוגות של צוללי ביצות, לבד. זאת אומרת, יש לי פה גושפנקה של הטבע, שמה שעשיתי כנראה מתאים לו. כי הם בחרו לבד, ולא רק שהם בחרו לבד, הם גם קיננו. יש לנו גם הצלחה של קינון פה. זאת אומרת, לקחנו שטח שהיה מופר, מקולקל, מנוקז, ובאמצעות דמיון ושמירה על העקרונות של תפקוד, עקרונות של גרביטציה ושמירה על משטר זרימה טבעי, למעשה קיבלנו בית גידול ותפקד. אני אעצור פה, אני אומר שיש פה המשך לעזר, אבל המשך הוא... כיוון הנחל, תחזור לנחל. כן. תוך סכנות, כיוון הנחל, מאיפה? מפה לפה. המים נכנסים לפה, כשנחל עקרון מציף, מציף פה את כל השטח הזה, גולש פה, יורד למטה, עובר פה מתחת הגשר, וזה ההמשך שלו. נשפך לאיזה... נחל. סליחה. נחל עקרון מיובל של נחל סורק. תסתכלו לי, אני כבר חושב שבו דודירוס. אז אני אעצור פה את הזה, יש לכם פה דוגמה לעבודה של אקולוג שמרן בצד אחד, ורדיקל בצד שני. עכשיו אני אציג לכם מצגת שלא אני ערכתי אותה, היא נערכה עבור המארג. המארג זה גוף
ראשי התיבות זה מערך איסוף רב גורמי, למעשה סוג של קונסורציום של משרד להגנת הסביבה, קק"ל, רשות הטבע והגנים, ידע נדיב, והמערג יושב תחת האקדמיה הישראלית למדעים, שהמטרה היא לייצר איזושהי מערכת לאומית לניטור ומעקב אחרי מצב הטבע בישראל. בין השאר, אחד הפרויקטים שמקדמים, הם מקדמים את הקונספט של שירותי מערכת אקולוגית. מישהו פה שמע את המושג הזה? שירותי מערכת אקולוגית? אז לפני שניכנס לשירותי מערכת אקולוגית, כמה מילים על אקולוגיה ומה זה מערכת אקולוגית. אקולוגיה, אקו, בית, לוגיה, תורה. למעשה אקולוגיה זה תורה של בית הגידול, אינטראקציה בין סביבה לאורגניזמים, בין אורגניזמים לביניהם. למעשה כל המערכת הזאת של האינטראקציה. זה המילים בביולוגיה שמתעסקת עם תא ועל התפקוד שלו. האקולוגיה מתעסקת עם קשרים, עם תהליכים, עם יחסי גומלין. מערכת אקולוגית זה מערכת דינמית. יש אנשים שמתייחסים למערכת האקולוגית כמערכת אנרגיה. אני אוהב להסתכל עליה כמערכת אנרגיה. אני גם קצת מסעיר את המחשבה. היא אוספת חומר ואנרגיה מהסביבה, ולמעשה מעלה את רמת המורכבות. לוקחת נוטריאנטים עם הרכב פשוט, בונה רקמה ביולוגית עם הרכב מסובך. הרקמה הזאת היא יוצרת חברות, החברות האלה יוצרות חברות של בעלי חיים לצמחים, גנטיקה וכו' וכו', רמת המורכבות הולכת ועולה. וזאת מערכת אקולוגית. עכשיו, מה הם שירותי מערכת אקולוגית? קודם כל, יש איזשהו פרויקט הערכה לאומי לנושא הזה, ומדובר פה על שירותי מערכת אקולוגית. תהליכים, דינמיקה, יצורים חיים, ויש פה ברווחת האדם. זה למעשה הקונספט של שירותי מערכת אקולוגית. מתייחסים למערכת אקולוגית ככזו שמספקת שירותים שתורמים לרווחת האדם. מה שאתם ראיתם פה זאת מערכת אקולוגית, זאת מערכת אקולוגית חקלאית. יש פה קרקע, יש פה מים, יש פה צמחים, יש פה בעלי חיים, חלקם מובלטים, חלקם טבעיים, פראיים. אבל זאת מערכת אקולוגית. יש, שמעתם במושג, טבע עירוני. גם פה יש מבנים, יש בעלי חיים, יש צמחים, באינטראקציה ביניהם. יש מערכת אקולוגית טבעית. בכל אחת מהן יש את התהליכים, את הדינמיקה, את היצורים החיים, יש לה את זה משהו. מה התועלות של מערכת אקולוגית חקלאית? בעיקר סיבים, מזון, סיבים, בעיקר. השירות הוא אספקה. שירותי מערכת מתחלקים לשירותי אספקה. במקרה הזה, מערכת אקולוגית עירונית, נוער, אנשים שאוהבים לשמוע סיפורים על הפסת שלהם, מערכת אקולוגית טבעית, בית עירוני. יש כאלה שחושבים שלטבע יש ערך פנימי משל עצמו. זו שאלה פילוסופית, אני לא בא לקבוע כאן, כן יש ערך פנימי, כן אין ערך פנימי. פועלות רוחניות, השראה, אסתטיקה, תועלות פיזיות, נופש, טיולים, ידע, חינוך, מדע. אנחנו יודעים שמערכות מערכות אקולוגיות תורמות באופן אחר לאדם על ידי אספקת מים, טיפול במזיקים, האבקה, יצירת קרקע, מיתון שיטפונות, אקלים. זאת אומרת, המערכת האקולוגית הטבעית היא באינטראקציה
לא היו מערכות אקולוגית חקלאיות, וגם מערכות אקולוגית אירוניות. אז אמרתי, שירותים, השירות הראשון זה שירות הספקה, אמרנו, מזון וסיבים בעיקר. סיבים, כוונה, לא רק כותנה, גם עץ. ושירות האחר זה שירות ויסות. שירותי ויסות, זאת אומרת, אנחנו חיים בתוך עולם, שהוא עולם, יש לו תהליכים, יש לו אקלים, יש לו אטמוספירה, ואנחנו יודעים שבני אדם מתיישבים איפה שנוח, איפה שהתנאים פחות טובים, יש פחות יישוב, למרות שיש בני אדם באופן קבוע, כמעט בכל העולם, כל היבשות, למעט פעולה אנטארקטיקה, שם זה מחקר, אבל אנחנו יודעים שרוב בני אדם מתיישבים איפה שנוח. ובין השאר, מה שנוח נקבע על ידי שירותי ויסות. זאת אומרת, איך מגיעים המים, איזה שיטפונות יש, מה האקלים. והשירות השלישי נקרא שירותי תרבות. ערכים פנימיים, אמרנו ערך פנימי, הנושא של השראה, נופש יהודים, חינוך, מדע. זה פחות או יותר שירותי המערכת האקולוגית והמטרה שלהם, של כל הקונספט הזה, הוא למעשה לנסות ולייצר איזשהו ערך לנושא שמירת הטבע. ערך שהוא מעבר לזה מה שאני כרגע, אני ממונה מטעם המדינה על שמירת טבע, אני לא צריך להסביר לכם מה אני עושה את זה, יש חוק, והחוק הזה קבע כללים, ואני פועל במסגרת החוק. אבל זה לא מספיק. בסך הכל יש לו אוכלוסייה, והאוכלוסייה צריכה להתפתח, וצריך לקבל החלטות, וצריך לאזן, וצריך כדי, אנחנו לצורך העניין, שמירת הטבע, הקרקע והסביבה הפתוחה, במשחק של, בגדול, משחק של סכום אפס מול הפיתוח. כל שטח שנבנה הוא שטח שנגרע מהשטח הפתוח. היכולת שלנו לשפר או להגדיל לערכיות של שטח פתוח אחר היא מוגבלת. ולכן אנחנו עושים מאמצים לכוון את הפיתוח באופן שיקטין ככל הניתן את הנזק לסביבה הפתוחה. ואז אנחנו, היה מי שגייס את הנושא של שירותי מערכת, למערכה הזאת. ואז נכנס, אנחנו נכנסים לתחום שלם של לנסות ולקמת את זה, בגלל שכדי לקבל החלטות מושכלות, אתה צריך לייצר איזשהו סרגל. סרגל וליישר ולרמל את כלל, את כלל הפרמטרים. ופה לדעתי זה הקושי הגדול של הגישה הזאת. כל הדגישה הזאת נשארת כל עוד המערכת נשארת ברמה איכותית ומסבירה שזה חשוב לכל אדם לצאת של השטח ירוק לטייל, ובטוח שמכבד תגיד בשם בחופשים. זה חשוב שיהיה אוויר נקי, חשוב שיהיה מים צלולים וזורמים. לדוגמה, אפרופו שירותי ויסות, אנחנו יודעים שמדינה בארצות הברית, מדינת ניו יורק, קיבלה החלטה במקום לטפל במי השתייה שלה על ידי הקמה של מכון טיפול שיקח את המים, יטפל בהם, ינקה אותם ויספק אותם, הם החליטו להשקיע בקנייה של קרקעות באזורים הערביים, באזור של אגן ההיקרות הערבי, כדי לשמור על השטח הזה מפיתוח ולמעשה לשמור אותו כסוג של אזור ההספקה. ואז אתה אומר, יש לי פה השקעה ריאלית בהקמה של מכון טיפול במים, אל מול השקעה גם כן ריאלית, בכסף, של לקנות שטח, והאם
אני, אם אני נמצא פה מורווח, הם הגיעו למסקנה שכן. וככה אנחנו רואים שמערכת עושה את זה לבד, אף אחד לא מפעיל את ההרים, אף אחד לא, זה רק שומרים עליהם. המים יורדים בשטח טבעי, מחלחלים, המערכת של הביצות והנחלים מבצעים תהליכים של טיהור טבעי, ולמעשה המים מגיעים באיכות הרבה יותר טובה לכיוון הצרכנים שלהם, ושם כנראה הטיפול שנדרש הוא הרבה פחות. מגוון ביולוגי זה למעשה המטבע, המטבע שאיתו אנשי שמירת טבע עובדים. זה מה שאנחנו חותרים אליו, וכמה מילים על מה זה מגוון ביולוגי. מגוון ביולוגי למעשה זה סך כל האורגניזמים והצורות שמתקיימות במה שאתם עושים. דיברתי על מערכת אקולוגית כמערכת של אנרגיה, ואנחנו יודעים שככל שהמערכת היא מגוונת, זרימת האנרגיה בה היא יעילה יותר, העמידות שלה, ה-resilience, הוא טוב יותר, זאת אומרת, אם תתרחש איזושהי הפרעה במערכת, אז היא תוכל לעמוד, לקלוט את ההפרעה הזאת, להטמיע אותה בתוכה, וגם אחרי קטסטרופה היא תוכל להשתקם יחסית בקלות. את זה נותן המגוון הביולוגי, ולמה? כי במגוון הביולוגי אין אופטימיזציה, שזה אולי דברים שכלכלנים אוהבים. יש הרבה יתרות, ואנחנו לא תמיד מבינים את היתרות הזאת. אנחנו רואים, לדוגמה, הולכים למדבר ואנחנו רואים חמש מינים שונים של שחרוריות, זה סוג של חיפושית. אבל זה מינים שונים, לגמרי. הם נראים אותו דבר פחות או יותר, יש לו איזה חזיז כזה, שני זיז אחר, אבל אלה חמש מינים שונים של שחרוריות, ולכל אחד מהם יש את המקום שלו, על אף שיש חפיפה גדולה ביניהם. אבל ההיכרות הזאת, שא', אנחנו לא מבינים את כולה, היא למעשה חלק גדול מהעמידות של המערכות האקולוגיות, היא מקנה את העמידות הזאת. זה מזכיר לי את הדיונים שהיו בזמנו על ג'אנק די.אן.איי. לפני עשור, היום, כשבדקו את הגנום, הגנומים, עשו מחקרים גנטיים, היו הרבה שטחים, היו הרבה רצפים ב-DNA, כל יודעים מה זה DNA, כן? שהם לא מקודדים. בגדול, DNA, מה שהוא עושה, הוא מקודד לחלבונים, החלבונים האלה יש להם תפקידים, הם בונים את האבות וכו' וכו'. כל קטע ב-DNA מתרגם לחלבון. והיו מלא קטעים שהיו נהיו כמו ג'אנק. ולמעשה היום מבינים שהג'אנק הזה יש לו תפקיד. יש לו תפקיד ברגולציה, יש לו תפקיד בספיגה של טעויות וכו' וכו'. והיום כבר לא קוראים לזה ג'אנק. אנחנו, אז אותו דבר, ההתארות הזאת של המגוון הביולוגי יכולה להגיד, רגע, למה אני צריך לשמור על חמש מינים? מספיק מין אחד של שחרורית וזהו. אז לכאורה, זה נכון, אבל מצד שני, אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים הכל. ולכן המגוון הביולוגי הוא חשוב, ולכן אנחנו שומרים עליו. ולכן כשאנחנו רואים מין פולש, אנחנו נלחמים בו. למה? כי הוא פוגע במגוון הביולוגי. למה אני רוצה להחזיר מים באיכות טובה לנחל? כי מים באיכות גרועה היא מספקת מגוון ביולוגי דל. מי יכול לגדול במים באיכות גרועה? כמה ימשושים, כמה זבובים רקבנים וכו' וכו'. אין שם מגוון ביולוגי גבוה. כשאני מכניס מים באיכות טובה, אני אקבל מגוון ביולוגי גבוה. והמגוון הזה, יש לו רדיאציה, הוא מאפשר תפקודים, הוא מאפשר התרחבות של המערכת האקולוגית וגם את השירותים שלה. מה שהראית על התכנון מחדש של הביצה, כן.
בלי להבין בתחום, בלי נראה, צופה מהצד שאנחנו פה, שישראל היא בחזית של תכנון, של פחות הידע והיכולת של תכנון עכשיו יותר. אז בהקשר הזה שתי שאלות. א', איפה אנחנו עומדים בתחום של איפוס הסביבה חזרה, כשמדובר על תרבויות קשות יותר, כמו שיקום מחצבות ועשרת כבישים, שיקום מחצבות אני יודע שיש, אני לא יודע מה היקף, וכבישים מביאים מהרשות. כמובן אתם מדבר על זה, אבל אני לא יודע איך פעם מהם ישראל. מה שמוחקים כביש ומנסים לחזור חזרה. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, מה קורה לשטחי ABC, דרך המנהל האזרחי או דרך הרשות, מבחינת יישום של טכניקות כאלה מוקמות של דיון משאבי טבע? או שלא קורה. או שמה? או שלא קורה. אני אענה. אז קודם כל, לגבי נושא של המקום של ישראל, בתחום הזה של ממשק אקטיבי. כן? מה זה ממשק אקטיבי? זה כאילו אתה בא ואתה פועל, לא רק שומר. אנחנו גם מבינים היום שהאמירה, כאילו, אין לטבע לעשות את שלו, לא תמיד עובד. לא בגלל שהוא לא יודע מה לעשות. הטבע הוא אדיש, בהרבה מובנים, יש לו את הטרמודינמיקה, יש לו את החומרים, והוא פועל. והרבה פעמים אנחנו, לנו, יש איזה שהם רצונות, ואנחנו מכוונים אותו הרבה פעמים. אפשר להגיד, רגע, נגיד השיטה המקחילה, או הקנה, אפשר להתייחס אליהם כאל טייקונים. הם למעשה תופסים את השטח, יש להם אגרסיביות, יש להם עוצמה, יש להם מוצלחים מבחינה פיזיולוגית, אז למה להילחם בהם? ואנחנו יודעים שמבנה ריכוזי, הוא גם חשוף הרבה פעמים לטלטלות ולקטסטרופה. כשיש לי, אני חוזר אותם ליתירות, כשיש לי מגוון, אז הסכנה של קטסטרופה היא קטנה. אז זה אחד. ענת ישראל היא מתקדמת מאוד בהיבט של העשייה. וזה דבר שאנחנו ראינו הרבה פעמים בכל מיני כנסים שאנחנו הולכים לחו"ל, וזה אנחנו רואים כל מיני ניירות, קרומו משובח כזה, עם כל מיני תוכניות אירופאיות וזה, הרבה מלל, הרבה בלה בלה בלה, וכמעט אפס עשייה בשטח. ואצלנו זה הפוך, אנחנו פחות כותבים, שזה לא דבר טוב. אני חושב שצריך לכתוב, מי שמתעניין, יש גם כמה מסוכן מדיניות שאני פרסמתי, והם מופיעים מצלנו באתר. אני חושב שזה כן חשוב לכתוב, אבל לא חשוב, חשוב לא פחות זה לעשות. אז רק תחדד לנו את השאלה לגבי... כמה אנחנו מתקדמים בתחום של החזרה לאחור, okay, שזה דבר מפסיב. אז אני אומר, אנחנו סך הכל יודעים לשקם בצורה די טובה. אנחנו גם מלווים היום פרויקטים ענקיים של תשתיות, ואחרי שהשטח למעשה נמסר והפרויקט מתחיל לעבוד, מי שבא לשטח כמעט ולא יודע למעט התשתית עצמה, אני לא יודע שזה. שהייתה שם עבודה. אפשר לראות את זה בפרויקטים של הרכבת, פרויקטים של כבישים. השיקום הנופי והאקולוגי הוא ברמה מאוד מאוד גבוהה. הוא שימת לב לפרטים, שגם את הסלע, שאתה שם ומחזיר אותו, שמים אותו עם הפטינה בצד הנכון. הפטינה זה הציפוי של האבן הזה, שנקרא מהחזזיות וזה. כשעקר את הסלע, אז צד אחד הוא חשוף, צד שני הוא אדום מתוך הזה. אז אתה מחזיר אותו עם הפטינה בצד הנכון, עם הזוויות. אוספים את הגיאופיטים, ולמעשה אנחנו מאוד מתקדמים בנושא הזה. בין השאר, בגלל שאנחנו מבינים שכל שטח שנבנה, הוא נגרע. ואם אתה מצליח לקחת שטח שבנית אותו, ועדיין לשמור חלק מהתפקוד שלו, אז זה הרווחת. זה אחד. לגבי יוש, אז בשטחי A ו-B, כמעט ולא מתבצעת עבודה פיזית, מתבצעת עבודה של שיקום. מתבצעות על ידינו. העבודות שבעיקר, מה שקורה שם בעיקר זה אכיפה, פלישות לשמורות טבע וכו' וכו'. ויש כל הזמן, בכל שני וחמישי, בגב ההר, פלישות באזור מחבזק, פלישות בנחל קנה. אבל בשטחי C אנחנו כן עושים. מי שביקר בשמורת עינות צוקים, זה גם שטח C. והוא משוקם עכשיו.
מי שמכיר את הבעיה של ים המלח, אני מניח שכולם מכירים את הבעיה שם, של ירידת המפלס, של כמה מטרים טובים, ועינות פשחה זה המוצא, אחד המוצאים של אקוויפר ההר המזרחי, ותדמיינו, למה לדמיין עם ה-GIS? פעם המעיינות היו פה, עכשיו המעיינות הולכות דרומה. ואני עכשיו עושה זומים. זה משנת 2012. אני אעלה עכשיו עטופות לשנת 2014, אתם תראו את העבודה. מציפים את הקונגלומרט, יוצרים משקעים, בריכות ופלגים, וכל הדבר הזה נעלם, כל האזור הזה התייבש. אחרי השרפה הגדולה, בעקבות הפעילות של צה"ל, שגרמה לקטסטרופה בשמורה, כל השמורה נשרפה, יכולים לראות פה את המיקרו-קניונים, למעשה כל המעיינות נדדו דרומה. עכשיו, כל הירוק הזה שבעבר היה פה, ירד דרומה. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו למעשה רודפים אחריהם. אז הלכנו דרומה, ולמעשה חפרנו את פני הקרקע כדי להגיע למפלס ימי התהום, ולמעשה עשינו copy-paste למערכת, מהצפון לדרום, מתוך הבנה שאנחנו לא יכולים להתמודד כרגע, אין לנו אמצעים להזרים כמה מיליארדים של מים כל שנה לים המלח כדי לעצור את הריבוש, אבל אנחנו כן יכולים לנסות ולתפוס ולייצר בית גידול דומה למה שהיה בעבר. אז הנה דוגמה לפעולה ממשקית בשטחי C. כן. אחד העקרונות שאני כל הזמן הולך איתו במחקרים שלי על החקלאות זה שהחקלאות היא מאוד מאוד מזיקה למגוון הביולוגי, לכל הערכים. אני כל הזמן חוזר על זה, באמת, אני אף פעם לא יושבתי עם אקולוג, באמת שאלתי אם זה, כי אף פעם זה ירוק, אבל אני כל הזמן טוען שזה אנטי ירוק, אבל באמת לא באמת חשבתי מישהו שיכול לזה. זה מצוין, אז בואו אני אקדיש לזה כמה מילים. חקלאות וטבע זה שכנים מסוכסכים, אבל שקשורים בקשרים חזקים. בגדול, מצד אחד חקלאות שומרת לנו את השטחים פתוחים. כשיש לנו שדה, של גדולי שדה, השטח הוא פתוח, הוא לא סגור. לא יש שהוא פתוח, אז עדיין בעלי חיים יכולים לעבור וכו' וכו'. מצד שני, חקלאות זה ריסוסים, חקלאות זה חריש, חקלאות זה חממות, חקלאות... מיני פולשים גם. מיני פולשים בוודאי, או חקלאות גדולות של מיני פולשים. גם חקלאות האקוואטית, לדוגמה, יש חקלאים שרוצים, רצו להביא ברמונדי, שזה סוג של דג אוסטרלי טורף. אם הוא היה נכנס למערכות שלנו, הוא היה מחסל אותם, אנחנו רואים את זה בארצות הברית. מערכות שלמות יצאו מאיזון, מי שראה פעם סרטון, תעשו סילבר קאפ, United States. הענקים של קופים. כן, בדיוק. אני אומר, הסירה הנוסעת בנהר, זה פשוט כמות מטורפות של קרפיונים סינים. קופצים שם ולמעשה חיסלו את המערכת האקולוגית הטבעית. פרישה של מינים בחקלאות זה כמובן, אני אומר, מעבר לזה, הנושא של הנחלים, שזה הנושא הקרוב לליבי, כל הנחלים במישור החוף הוסדרו, הפכו אותם לתעלות ישרות. למעט אולי הירקון, למה? כי החקלאי רוצה שדה מרובע, הוא לא רוצה שהנחל יעשה לו נפתול. מה שקרה זה שהנחלים, אם אתה לוקח נחל מנופתל ומקצר אותו,
סליחה, נתתי את התשובה. הופך אותו לקו ישר, מה אתה עושה? אתה מקצר אותו. אבל אחרי שקיצרת אותו, מה עוד עשית? קיצרת כל המגוון, הוא עכשיו... לא, מעבר לזה, הגדלת את השיפוע. אם לדוגמה, הנפתול, מנקודה A לנקודה B, הוא היה צריך לעבור קילומטר, עכשיו בחצי קילומטר, השיפוע גדל. השיפוע גדל, יש יותר אירוזיה. יש יותר אירוזיה, צריך להשקיע עכשיו, אירוזיה זה כאילו שחיקה. הגדות מתפרקות, סחף זז, ואז צריך לעבור ולשים בטון. ואז מה שקורה, אנחנו עושים לסוג של מעגל כזה, של הרס. לקחת הנחל שמבחינה גיאומורפולוגית הוא מיוצב, כי נחל שזורם בלי ש... נחל אלוביאלי, שזורם באלוביום, בסחף, הוא קובע את ה... המים קובעים את הצורה של האפיק. להבדיל מנחל הררי, שהר קובע את הצורה. למטה, מי שקובע זה המים, והמים יש להם את הכללים הפיזיקליים הבסיסיים, של נפתול, זרימה מהירה, בצד, זרימה איטית. ברגע שאתה קופה על נחל, תעלה ישרה, טרפזית, הוא ישר יתחיל לבצע פעולות, להחזיר לעצמו את האיזון הקודם. ומה זה הפעולות האלה? הוא עושה אירוזיה, הוא מחרסם, הוא רוצה להחזיר את הנפתול. זה לא, אני אומר רוצה, כאילו אני מעניש אותו באלף, אבל זה פיזיקה. ואז מתחילות המלחמות כדי לבצר אותו, ואז זה כמו להחזיק נמר בזנב, אתה לא, לא ממש יכול. ואנחנו רואים את זה שהמדינה השקיעה השקעות מטורפות בייצוב של הנחלים, וההשקעות האלה, אחרי אירוע גדול, הבטון, המים חדרו מתחת לבטון, הבטון צף כמו סירה, ושום דבר לא נשאר. ואנחנו עכשיו למעשה, לשמחתי, אחרי הרבה הרבה מאבקים במשרד החקלאות, היום אנחנו עכשיו מקדמים שינוי של חוק הניקוז, ובמסגרת חוק הניקוז, הנושא של שמירה על, על, על דווי טבעי ככל הניתן וזה, הופכים להיות חלק מלחם החוק. מבינים שההתערבות האגרסיבית הזאת ולהגיד אני אסדיר את הנחל, בכלל המחשבה הזאת של להסדיר נחל, סוג של חשיבה יומרנית. אז בהחלט, אתה צודק, חקלאות יש איתה בעיה עם משבר הטבע מצד אחד. מצד שני, אנחנו סוג של רש, אנחנו מצד שני נהנים גם מהשטח הפתוח, נגיד ברכות הדגים. ברכות הדגים הם סוג של surrogate, סוג של החלפה על הביצות שהיו. עדיין הציפור לא באות שם לאכול וכו' וכו'. מצד שני, הם נתקעות ברשתות ומתות, או שהציידים יורים בהם. המצב מורכב. אם אני לא טועה, הייתה שם שאלה. שאלה אחת פשוטה יותר. מחליטים למשל בארצות הנמוכות, הולנד, פלנדרס, עבודות אנטי-אקולוגיות נעשו כבר 800, 900, אולי 1,000 שנה. משהו נעשה פה, הביצות בישראל. כן. היו קיימות לפני 2,000 שנה, ביצעו עבודות מקבילות לקן אותם, לסתיר אותם, באותה תקופה. ודבר שני, יותר... אתה שואל או אומר? אני שואל. כן, אוקיי. דבר שני, אני שואל, אני מתייחס לזה קצת. א', מהו הערך? ב', מי צריך לקבוע מהו הערך? טוב, אנחנו נכנסים עכשיו ללב העניין. אז קודם כל לגבי הנושא של ביצות בעבר, היו, אנחנו יודעים, כל עמק המעיינות היה ביצה אחת גדולה. היא מתוארת גם אצל כותבים ומטיילים מהעבר. ביצות החוף, עד היום, אנחנו יודעים שנגיד, אמרתי, השער הרומי, אני הולך למקום אחר בארץ. מה שאתם רואים פה, כל האזור הזה, זה נקרא, זה נחל פולג, כל האזור הזה נקרא ביצת הפולג, פה יש רכס, רכס קורקר. אוקיי, אתם רואים אותו? ויש פה פרצה. זו פרצה שעשו הביזנטים. בין השאר, כדי לנקד. אבל עדיין הביצה הזאת קיימת. אתם יכולים לראות פה, עדיין יש אזורי הצפה, אתם רואים שהשדה פה מוצף. זה שדה של יקום. הם כל שנה זורים את כולו,
בקיץ, אחרי שהכל מתייבש, וחצי ממנו הם לא קוצרים. למה? כי הוא מוצף וכל הזרעים מתו. אבל הם זוהים קוצרים את מה שנותר. מה שקרה פה, הנה גם זה, כל האזור הזה מוצף, אנחנו יכולים לראות קרקעות באיכות גרועה. ואנחנו עכשיו במאבק עם האזור הזה. אני חושב כי בטח זוכר את הפוסט שלי מלפני איזה שבוע. ביצה אמיתית שמתפקדת ועל אף כל הניסיונות לייבש אותה, לא מצליחים, ואנחנו מנסים לשכנע את המדינה שאפשר להסתכל על השטח הזה גם אחרת. אתה לא חייב כל דבר לעשות חקלאות. אנחנו כבר לא בימינו באנו ארצה. זה אזור בלב הארץ, שטח ירוק. שטח ירוק בלב הארץ היום שווה הרבה יותר משטח חקלאי. אנחנו רוצים, אחת התוכניות שלנו, להפוך את האזור הזה לסוג של אגמון. למה שבן אדם ייסע שלוש שעות על עמק החולה כדי לראות קצת ציפורים וקצת מים? יש פה ביצה פר אקסלנס, ורק עם טיפול אחר אפשר לעצות אותה, אבל יש פה קניין. יש קניין של... לא קניין, כאילו זה לא אדמות פרטיות, זה אדמות של, של המנהל. אבל המנהל, עדיין אין שם אדם שעבר איזשהו סוויץ'. להבדיל ממקומות אחרים במשרדי ממשלה, ששם הרבה פעמים אנחנו פוגשים אנשים שכן, מחשבה שלהם קצת יותר מורכבת ויותר מתקדמת, שכן מאפשרת שימוש אחר לקרקע. אז לא מה שהקטרל עושה בעיקר עכשיו? מה? מפרדי מים בעבר רק הקהל עשה, הוא קרא לזה שיקום נחלים, מה שהוא עשה זה הסדרה. הקהל הם אנשים, הרבה פעמים אנשים, הרבה כוונות טובות, אבל בלי הרבה ידע מקצועי, מבחינת שמירת טבע. מבחינת יערנות הם כנראה מצוינים, אבל הם עשו הרבה דברים לכל הזמן, הרבה דברים נוספים, שאין להם את הידע ואת הקפסיטי המקצועי. האגמון החולה זה פרויקט של קק"ל. זה קק"ל הייתה מממנת, אבל מי שביצע שם זה היו אנשי מקצוע, שעדיין, לדעתי גם בין השאר, בגלל שזה הפרויקט של קק"ל, הפרויקט סובל מלא מעט בעיות. אז אני אומר, השטח הזה, גם פה, גם בקברה, כן? הייתה ביצה, כמעט בכל מקום שהייתה ביצה, והשליטים הקודמים ניסו איכשהו להתמודד איתה. יש גם בנחל דליה, מי שמכיר, יש פרצה ברכס הכורכר, פרצה היסטורית. זו שאלה אחת. עכשיו שאלת לגבי הערך, שזה פה למעשה על לב השאלה, איך אתה קובע ערך. אז בוא נגיד ככה, יש תחום שנקרא כלכלה סביבתית, יש כמה חוקרים בישראל, ניר בקר ועוד כמה חבר'ה. בגדול, לגבי המחקרים האלה, כל מספר זוכה. כמעט כל מספר שתאמר, מופרך ככל שיהיה, אנשים יכולים להתאפס עליו. אני לא משתכנע מהמחקרים האלה. זה המחקרים שבעדכם. המחקרים שבעדנו, כן. מה לעשות, אני שמרן, אני לא... אני באופן כללי, אני לא תומך בגישת שירותי המערכת. כי זו גישה שא', קשה מאוד לעמוד אחריה מבחינה מדעית. אחד הדברים שאני אמרתי, כן, אני יכול לעמוד מבחינה מדעית. והערך הוא למעשה, לדעתי, צריך להיקבע על ידי החברה, על ידי הפוליטיקה. וכרגע החברה והפוליטיקה קבעה שיש ארגון שקוראים רשות הטבע והגנים, נתנה לו את הכלים של הכרזה על שמורת טבע וגן לאומי, ועם זה היא עושה את המקסימום שהיא יכולה. אנחנו עושים outreach, אנחנו לא רק מכריזים והגנים ושמורות, אנחנו גם פועלים בוועדות התכנון. אני חושב ששמירת טבע, לא יודע, שמירת טבע זה לא להתפס על הטרקטור ולא לעמוד ולא לקשר בשרשראות. שמירת טבע זה לשבת בישיבות האפורות והמשלימות ולהשפיע על הדברים כפי הם מוחלטים. לדוגמה, נושא של חוק המים. להבדיל מחוק תכנון ובנייה, אני מניח שרובכם מכירים את חוק תכנון ובנייה, זה חוק שהוא שקוף, סליחה, שמאפשר שקיפות. כל אדם יכול לבוא ולראות את התהליכים, את ההחלטות שהתקבלו,
ברשות המים זה לא ככה, יש את חוק המים, ולמעשה רשות המים כרגולטור פועלת, נקרא לזה במחשכים. אין שום ביקורת ציבורית על הפעילות שלה, והתוצאות, מבחינת שמירת טבע, ניכרות. שנים רבות זה נקרא נציבות המים, זה היה חלק במשרד החקלאות, ולמעשה רוב, כל המערכת, כל המיינדסט, היה כלפי חקלאות. ולכן כמעט ולא נשאר מים בטבע. היום, קצת מצליח לחשוב על זה, היום כאילו הטבע צריך לבקש הקצאה מהמדינה כדי שיזרום מים בנחל. כשהמצב הרגיל הוא שיש מים בנחל, והמדינה צריכה לראות איך היא לוקחת מים בלי לפגוע בנחל. וזה לא היה. ואנחנו למעט במקורות הירדן, שהסיבה שהמים זרמו שם עד היום, זו סיבה של החלטה של לא לתפוס את המעיינות בראש, אלא לתת להם לזרום ולנצל אותם בעמק. עד היום, חקלאי עמק החולה, נהנים ממים באיכות פנטסטית, במחיר אפסי, שחקלאי בנגב יכול רק לחלום עליה. אבל זה המצב. היום, לדוגמה, תחשבו על זה, מבחינה כלכלית. יש אזור של כבול בלב השטח, אדמות הכבול, שזה אדמות שיש להן בעיה ברגע שהן מתייבשות, מתחילה בעירה פנימית. אני מניח שאתם מכירים את הדבר הזה. זה פשוט אדמה עם הרבה חומר אורגני, ברגע שזה מתייבש, היא מתחילה להתחמם, הפעילות הבקטריאלית יוצרת עוד חום, ולמעשה פשוט האדמה נדלקת. שריפה מתחת לקרקע, מתחילים לראות עשן עולה. אז כדי שזה לא יקרה, מחזיקים כל הזמן את המים שם במפלסים גבוהים. איך? על ידי הזרמה של מים באיכות מצוינת, בכסף אפסי. אתם מכירים את מעלות הדופן, אין דרבשיה, אין טינה, אתם מכירים את אין טינה? כולם בין טינה? כן. אתם יודעים שהמים של אין טינה פשוט מרטיבים כבול, בשתי אגורות, לקוב, זה מה שהם עושים. בעיניי זה מגוחך. אני, בכבול הזה, יכול לעשות משהו אחר? אני יכול, ואני אומר למדינה, אל תתני את המים האלה בשתי אגורות בשביל לגדל מספור בהפסד. אני עכשיו עושה פה שמורה, כן? ואני אביא לפה עוד אנשים. אבל, שאלת על הערך, כרגע הערך של החקלאות הוא נמצא גבוה יותר, מערך של שמירת טבע. זה לא תמיד, זה לא מוניק ככה. זה לא מצב סטגננטי. אנחנו כן מצליחים להביא את המחשבות שלנו לרמה ערכית גבוהה יותר. ואני חושב שהקביעה של הערך היא תהליך חברתי, תהליך פוליטי. אבל חשוב שהוא יהיה מבוסס על מידע, על עובדות. אני חושב שחקלאות, יש לה כמובן ערך מעבר לייצור מזון. חשיבות של פיזור אוכלוסייה ושמירה על הגבולות והכל טוב ויפה, אבל האמצעים לעשות את זה לא יכולים להיות בהכרח על ידי סבסוד של המים הכי טובים במזרח התיכון, של מעיין מרמת הגולן בשתי אגורות לקוב. זו דוגמה. זהו? כן, שוקי. קצת בהמשך לשאלה הקודמת, מה שאנחנו מכירים, כל פעם שיש פרויקט ברמה, במיוחד ברמה לאומית כמו כביש 6, אז זה נשמע לפחות שיש שני צדדים, מאוד, יש דיכוטומיה מאוד ברורה, יש את הצד הכלכלי, ההתפתחותי, ויש את הירוקים, כמו חברת הכנסת החדשה יעל פרן כהן, שהייתה נגד וניסתה לתקוע את זה. האם יש קולות מצד דווקא אנשים פועלים באזור הזה האקולוגי, שיכולים לבוא בדברים מסוימים לפחות, אני לא יודע לגבי כביש 6 ספציפית, ודווקא לתת את ההכשר. זאת אומרת, האם זה קורה, שהם אומרים, אתם יודעים מה, בואו, זה מאוד מאוד חשוב, בואו כן. נמצא דרכים איך לעשות את זה טוב, במקום לעשות לתקוע את זה. בסדר גמור, אז בואו אני קצת נעשה גלוסרי. זה נחמד לזרוק את כולם בתחת כותלת ירוקים, אני חושב שזה לא נכון, זה מרדד את השיח. יש אנשים, נקרא להם סביבתנים. לדעתי, חבר הכנסת יעל כהן פארן היא סביבתנית. היא תועמלנית של הפגישה הזאת. אני איש מקצוע, אני אקולוג.
לצורך העניין, אין לי מצפון, אין לי מוסר. אני בא ואני בוחן את, את העובדות. באפריורית, כל פגיעה בשטח פתוח היא נזק. זה לא, אי אפשר להתעלם מזה, אי אפשר לברוח מזה. אבל אפשר לעשות כביש שיהיה מאוד מזיק, ולעשות כביש שיהיה פחות מזיק. אפשר במסגרת הכביש לנצל הזדמנות לעשות שיקום אחר. וזה למעשה ההבדל בין גוף כמו שאני עובד בו, שזה רט"ג, שתכלס אני ממשלה. אוקיי? ואני, זה שאני ממשלה זה לא מה שאני אומר כן לכל פרויקט. אני כן, אנחנו כן נלחמים, אנחנו כן מנסים לבלום, אבל אנחנו מנסים הרבה פעמים לתת פתרונות. ושם אנחנו עושים את זה בוועדות. כי ככל שאתה מגיע מוקדם יותר לשלב התכנון, ככה היכולת שלך להשפיע היא טובה יותר. כי לבוא אחרי שהמתכננים התאהבו בתוכנית שלהם, לבוא ולהגיד להם, או, תעצרו, סטופ, זה קצת בעיה. אבל אם אתה מלכתחילה, כשנכתב ה-TOR עוד, כשכוזבים את ה-TOR למתכנן, אם אתה מכניס לו כבר סעיפים, שאתה צריך לשמור על זה ועל זה ועל זה, ולוודא שזה וזה וזה, אז הוא יודע לעשות את זה, הוא לוקח איש מקצוע, והוא מטמיע כבר את הדברים האלה בתוך התוכנית. אז א', כל פרויקט, כל בנייה, כל תוספת של משטח סינתטי היא פגיעה בטבע, אפריורית, זה, לא, זה אפילו לא צריך לתת לוויכוח. כי הטבע הוא טבע, ומה שאתה עושה זה לא טבע, זה משהו מלאכותי. אבל זה כמובן, אנשים צריכים לחיות, אנשים צריכים לשתות, לאכול וכו' וכו' וכו'. והגישה הסביבתנית, הרבה פעמים לדעתי, יש לה מקום, אני לא תומך בה, אבל היא, אתה יודע, תמיד צריך שיהיה את הסמנים הימניים כדי לצעוק מצד אחד, ויש את האנשים הפרגמטיים שצריכים לעשות את העבודה בסוף. ככה זה בסך הכל, לצערי, הרבה פעמים הסביבתנים הם לוקים באלרמיזם, וגם הרבה פעמים הם לא נצמדים לעובדות. וזה לדעתי פוגע בעבודה, זה פוגע גם במטרות שלנו, כי אני חושב שלא משנה מה העמדה שלך, הדיון צריך להיות מבוסס על עובדות ועל ממצאים אמיתיים ולא על כל מיני פנטזיות. כן. ובמכלל על הנושא של שטחי ABB. יש את הגישה הזאת של, לא יודע כמה מתממשת, של עד שהעניינים... מה שלך היה? איתמר. עד שהעניינים המדינים הגבוהים יסתדרו, יהיו שותפי פעולה ברמת סביבה ומים וכו'. כן. אז אתה יכול להתייחס קצת לאיפה זה עומד כרגע, ובפרט בהקשר של הפתרון. אם זה מצליח, לא מצליח, זה סתם משקושים, או... בוא נגיד ככה. יש סיכוי, אין סיכוי. הרשות הפלסטינית, הרשות הפלסטינית לא מתייחסת באופן ענייני לנושאים הסביבתיים. הכל אצלם שועבד לאג'נדה, והסביבה נפגעת. אנחנו רואים את זה בין היבטים של מים, אתם רוצים את זה בהיבטים של ביוב, רואים את זה בהיבטים של הטמנת פסולת. זה קטסטרופה. אין שום שיתוף פעולה. אם מצליחים לעשות שיתוף פעולה עם אנשים מקומיים, שומרים את זה בסוד, לא יוצאים את זה ולא זה כדי שלא לפגוע, כי ברגע שאתה עושה לזה פומבי, גמרנו. לכן הקדרון, אחד מהחלים היפים בישראל, עדיין סובל. אנחנו מנסים לעשות כל מיני פתרונות, חלק מהמים, אנחנו תופסים אותם, מזמינים אותם לבקעה, לתמרים שם. זה בזכות אנשים עם יוזמה, מי שמכיר את דוב קוזניצוב, מנהל עבודת המים של הבקעה. בן אדם עם מרץ, עושה דברים. הוא עושה אותם על פי החוק, לא בטוח. אבל הוא עושה, דוחף, ובמקרה הזה הוא לפחות גורע חלק מהביוב מנחל הקדרון. כי יש שם בבקעת אורקניה, יש שם את הסכר ואת ה... אנחנו רואים את זה במטע של בירה. מטע של בירה, מטע שהוקם על ידי גרמנים, איכות טובה והכל טוב ויפה, אבל יש שם בוצה. בוצה זה למעשה חיידקים מתים ששקעו. כל התהליך הביולוגי, אתם יודעים,
כשהם עושים טיפול בשפחים, מכילים את החיידקים בחרה, פחות או יותר, ואז החיידקים האלה מתים, שוקעים, כי יש להם ביומסה צופה יותר, ואז אנחנו מקבלים מים יותר צלולים, וזה הקולחים. יש ביוב ויש קולחים שזה ביוב מטופל. אבל הבוצה הזאת צריך לטפל בה, צריך לקבור אותה, או לשרוף אותה, או להפוך אותה לקומפוסט, וזה לא קורה, ואז מצטברת בוצה, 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 מגיע פעם באחמד מזה, מרים את השער, וכל הג'יפה נכנס לנחל נכנס, ומשם הלאה. אנחנו רואים את זה, זה קטסטרופה, אנחנו מנסים לטפל בזה, ולא, זה לא עין. אני לא יש בשורות. רק אולי עם סיום מילה או שתיים על תעלת הימים, כאילו איפה זה עומד? איזה מאה? מה, זו שדיברו לפני שנה ומשהו שמחיים ומתחילים ועשו וגיע... זו של סילבן או זו של שימון? מה? זו של סילבן או זו של שימון? זו שאמרו שחתמו עליה משהו ועומד להתקדם. סילבן, סילבן. זה הולך להיות משהו קטן. אם יהיה בכלל קטן, עלוב, ולא... נזק זה לא יתום, זה עדיין. לא, כנראה שלא. כנראה שלא. אני עד פעם מבחינת הנזק לים המלח, אני לא מהלאומיסטים שלו את זה. לא מוטרד יותר מדי מהזרמה של מים לים המלח, של רכס בכלל. אני לא רואה באיזשהו בעיה. ים המלח, מבחינת המערכת האקולוגית, יש שם שני סוגים של שמרים שחיים בים המלח. השמרים האלה הם חשובים, אבל הם לא בטוח שהם ינזקו מהזרמה של המים. ומבחינה הזאת אני לא חושב שכל אלה שצעקו ופחדו, הצדק היה איתם. זה פרויקט שיהיה קטן, אבל יש עכשיו משהו חדש שחוזר. זה תעלת הימים, ים תיכון, ים המלח. זה דווקא פרויקט מבטיח. אתם יודעים מה זה TBM? זה המכונה שעושה מנהרות. פתחה עצומה. טאנלים בורינג משין. המכונה שהביאו לירושלים ולמנהרות. ישראל למדה לחפור מנהרות. והיום העלות של חפירת מנהרות... יש שכינים למדנו. סליחה? יש שכינים. אוקיי. והיום המנהרות הם דבר זול. עכשיו יש מחשבה עכשיו להזרים מים תיכון. בצינור שעבור בתוך מנהרה ויפיל את המים בתוך פיר, ייצר אנרגיה ויזרים את המים לים המלח. זה פרויקט שיש לו פיזיביליות לא רע בכלל. איזה 60 שנה הרי זה מסביב, או יותר? אה לא, פעם הייתה, זה היה בתעלה פתוחה. 60 שנה, מאה ומשהו, מאה ומשהו. זה היה בתעלה פתוחה. כן. עכשיו, זה אמור להיות מנהרה, זה גם אמור לפתור את הסוגיות הפוליטיות של לחצות את... את ההר, וכו' וכו'. זהו.